שלום לכולם, לפנינו שאלת פעולות יצירתיות ונתנו לנו ביטוי, הביטוי הוא סולמית x פסיק y, ומה שהם עושים לו, מה שהפעולה הזאת עושה היא בעצם את הדבר הזה. כלומר, הפעולה אומרת כזה דבר, לוקחים את הערך שכתוב משמאל x ומעלים אותו בריבוע, ואז לוקחים את הערך שנמצא מימין, את y, וגם מעלים אותו בריבוע, ולבסוף מחברים. עכשיו שואלים אותנו מה הביטוי הבא, אוקיי, שיש פה פעמיים את הפעולה הזאת, למה הוא שווה בעצם? ובכן, אנחנו נעשה את הפעולה היצירתית על כל אחד בנפרד ונחשב את זה. אז ככה, נתחיל עם הביטוי הזה. אז הפעולה אומרת לקחת את מה שכתוב בצד שמאל, כלומר את 2x, ולהעלות את זה בריבוע. אוקיי, אז 2x, את כל זה אני מעלה בריבוע. ועוד, עכשיו אני צריכה לקחת את מה שכתוב בצד ימין, y, ולהעלות אותו בריבוע. ועוד y, בריבוע. עכשיו יש לי פה מינוס, בתרגיל המקורי אני שם מינוס, ואני גם זוכרת לעשות סוגריים, כי המינוס הוא תקף לכל מה שאני ארשום מצד ימין, לכל זה. אז שוב את הפעולה היצירתית, לוקחת את x ומעלה אותו בריבוע, פחות x בריבוע. ועוד, כי זה, ועוד זה בגלל שהפעולה המקורית שלי, אתם רואים, זה בריבוע, זה סליחה, זה חיבור, x בריבוע ועוד y בריבוע. ולכן גם פה שמתי סימן חיבור. עכשיו אני צריכה לקחת את מה שרשום משמאל, מימין, ולהעלות אותו בריבוע. אז אני אשים פה סוגריים גם פה. אני צריכה להעלות בריבוע את שני y. ואני סוגרת את הסוגריים. אוקיי? אז קיבלתי ביטוי אחר, ועכשיו אני בעצם אעבוד על ביטוי שקיבלתי. אז בגלל שאני צריכה קצת מקום, אז אני אמחק. אוקיי. אז ברשותכם, אני אעתיק את זה למעלה, 2x, כל זה בריבוע, ועוד y בריבוע, פחות, אני כבר אפתח את הסוגריים, אז פחות x בריבוע, פחות 2y, כל זה בריבוע. למה הם שניהם קיבלו מינוס? כי זה מה שהייתי צריכה לעשות. אתם רואים את המינוס בביטוי שהם מבקשים, המינוס הזה, הוא תקף לכל זה. ואז שאני פותח הסוגריים, כל אחד מהם מקבל את המינוס. אז מה שנשאר לנו עכשיו לחשב, מה שנשאר לנו עכשיו לעשות זה בעצם לפתוח סוגריים ולחשב. אוקיי, אז 2x, כל זה בריבוע. אז אנחנו נזכרים שכשאנחנו מעלים בריבוע, אנחנו מעלים לחוד את כל אחד ממה שרשום בפנים. אז 2 בריבוע זה 4, ו-x בריבוע זה x בריבוע. אז 2x, כל זה בריבוע, זה בעצם 4x בריבוע. ועוד y בריבוע, אין לי מה לעשות ביניהם, כי לא יש x ולא יש y, אני לא יכולה לחבר ביניהם, פחות x בריבוע, אם זה יש לי מה לעשות, פחות, אז כמה זה 2y כל זה בריבוע? אז זה בדיוק כמו x בריבוע, רק שבמקום x אני אכתוב y. אז 2y, כשאני מעלה את זה בריבוע, כל אחד עולה לבד בריבוע. אז 4y בריבוע. עכשיו, אני אבודד את מה שנראה לי דומה. אז הנה, 4x בריבוע, פחות x בריבוע. אני יכולה לעשות את זה כי לשניהם יש x בריבוע. אז 4 פחות 1, או יותר נכון 4x בריבוע, פחות פעם 1x בריבוע, זה 3x בריבוע. ו-y בריבוע פחות 4y בריבוע, עושה פה שני קווים, אז y בריבוע פחות 4y בריבוע, זה מינוס 3y בריבוע. עכשיו, בתשובות אין משהו זהה לגמרי, אבל אני רואה שאם אני אוציא בעצם 3 מחוץ לסוגריים, אני אקבל את תשובה מספר 4. מה עוד יכולתי לעשות? יכולתי לקחת את תשובה מספר 4, הנה זאת תשובה 4, ולפתוח סוגריים 3, אני פותחת x בריבוע פחות 3y בריבוע. ובדרך זו אני מקבלת את מה שאני קיבלתי. אז או שאני מוציאה גורם משותף מהחישוב שלי, או שאני הולכת לתשובות ורואה לאחר פתיחת סוגריים את הביטוי שלי שמתקבל. כך או כך התשובה הנכונה היא תשובה מספר 4. שיהיה לכם המון בהצלחה.